היי בסטי, היי בסטי, תקשיבי, אנחנו חייבות לעשות משהו עם החיים שלנו. בואי נלך לחפש חבורה. נכון, צודקת, בואי נלך. מחשות חבורה. היי, אפשר להצטרף לחבורה. כן, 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 כן. טוב, תודה, בואו נעשה היכרות. טוב, אני גילי בת 14.5 וככה אני נראית. יפה, היי וואי, נדירה נחמדה. אז אני נועה בת 15.5 וככה אני נראית. אמא איזה, אני פרצוף עם עיניים בצורת לבבות. מאוהבת. חמודה. יפה, בבו אין על הבסטי שלי איי. אז אני דורל בן 15.5 וככה אני נראה. וואי, פרצוף עם עיניים בצורת לבבות. נחמד לו משהו, פרצוף עם פה אלכסוני. יפה. תחילת הכשלי. אז אני נאוראי. בן 14.5 וככה אני נראה. בבי יפה. בראש של תהילה, ביי שלא יגלו שאני בת 8. טוב, אני אקח תמונה מהפינטרס. טוב, אז אני תהילה, אני בת 14.5 וככה אני נראית. מוכרת לי בטירוף גם לי. גם לי. רגע, אני יודעת מאיפה. זאת תמונה מהפינטרס, את מתחזה. חלק שתיים ב40 לייקים.